יש כולם, תודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. וואו, אני כל כך מתרגשת הפעם. הגענו ביחד ל-30,000 מנויים בערוץ. וואו, וואו, וואו. אתם קולטים? 30,000 מנויים? אני בשוק. אני לא אשכח את הפעם הראשונה שהחלטתי שאני הולכת לפתוח את הערוץ הזה. הייתי כל כך חסרת ביטחון. לא היה לי מושג שזה יגיע למה שזה הגיע, ושכל כך הרבה אנשים יכינו את המתכונים שלי. אז אני רוצה להגיד לכם על זה תודה. ובמיוחד לכבוד ה-30,000 מנויים, החלטתי שאני עושה לכם סרטון של עוגה שביקשתם מלא זמן. עוגת מוס קרם ברולה מטורפת. אני יודעת שהרבה מכם לא אוהבים ג'לטין בעוגות מוס, אבל בעוגה הזאת יש אחוז מאוד מאוד קטן של ג'לטין, וזה ממש חשוב לשים את זה בעוגה על מנת ליצור מרקם מוסי שאפשר לשמור אותו גם במקרר. אם אתם לא רוצים לשים את הג'לטין בעוגה, זה גם אפשרי, אבל אז זאת תהיה עוגת גלידה ותצטרכו לשמור אותה במקפיא. עוגת מוס ברולה הכי טעימה שיש, אז אם בא לכם לדעת איך מכינים, פשוט תמשיכו לצפות. אני מתחילה בסגירת ביטחון של הרינג. רינג לב בקוטר 20 פשוט מצפה בניילון נצמד ומותחת היטב. נטחן 20 עוגיות פטיבר ונוסיף 100 גרם חמאה מומסת ושתי כפות מחית אגוזי לוז או כל ממרח אחר שאוהבים. נטחן שוב לאיחוד וככה זה נראה. נעביר את התערובת לרינג ונהדק היטב. נכניס למקפיא ובינתיים נכין את המוס. בקערה נשרה שתי כפיות שטוחות של ג'לטין עם 35 מיל מים, נערבב ונניח בצד 10 דקות. בקלחת נביא לרתיחה 500 מיל שמנת מתוקה, 4 כפות סוכר וכפית תמצית או מחית וניל. ברגע שהשמנת רותחת נערבב בקערה 5 חלמונים ונוסיף את השמנת בהדרגה, תוך כדי ערבוב, מה שנקרא בשפה המקצועית, השוואת טמפרטורות. נחזיר את הבלילה לסיר ונשים שוב על אש בינונית עד שהתערובת מסמיכה. שימו לב שהתערובת לא מסמיכה הרבה ועדיין נשארת מעט נוזלית, אבל אפשר לראות שהיא מצפה כף וברגע שעוברים עם האצבע, הקו נשאר ולא נסגר. רצוי לסנן את התערובת למקרה שנוצרו גושים. ובשלב הזה נוסיף את מסת הג'לטין ונערבב עד שהיא נמסה בתערובת. נוסיף 100 גרם שוקולד לבן, זה לא חובה אבל בעיניי מוסיף המון. וכשהוא נמס נוסיף 250 מיל שמנת מוקצפת במרקם יציב. נעשה זאת בשתי נגלות ונערבב לאיחוד. נשפוך את התערובת לרינג ונקפיא לפחות ל-5 שעות. לקישוט אני שמה צמקה ובשקית זילוף ואת השקית בתוך כוס עם מים רותחים, 5 דקות להמסה. הדפסתי 30K ושמתי מעל נייר אפייה. עשיתי חור קטן בשקית ועברתי על המסגרת. ברגע שהמסגרת התייבשה, הגדלתי את החור שבשקית ומיליתי את כל המספרים. לסיום אני שמה סוכריות צבעוניות ולמקרר ל-5 דקות. ניקח את העוגה שקפאה, אני מוציאה בקלות את הניילון ומצמידה לרינג מגבת שטבלתי במים רותחים. דקה מכל צד והרינג נשלף בקלות, אפשר לעשות את זה גם עם ברנר. מוסיפים סוכר מעל העוגה, שימו לב שהסוכר צריך להיות אחיד. שורפים בעזרת ברנר, אם אין לכם ברנר אפשר עם המצת של הגז, זה לוקח קצת זמן אבל זה קורה בסוף. ואם גם את זה אין, אפשר לצפות פשוט בגנש, המתכון המלא והמפורט בתיבת המידע. אני מדביקה את המספרים לעוגה בעזרת קצפת, וכדי להדגיש את המספרים, אני עוברת מסביב בזילוף קצפת עם צנטר קטנטן. לסיום אני מזלפת מסגרת עם קצפת וצנטר כוכב בינוני. וטדאם! אין, זאת עוגת החלומות שלי. קבלו את השלמות הזאת. אז חברים, לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים. בקרוב אני הולכת לצלם לכם סרטונים חדשים של אחד לאחד. אז תרשמו לי בתגובות איפה הייתם רוצים שאצלם. ושוב, תודה ענקית לכם שאתם חלק מהמשפחה המתוקה הזאת. ונעבור למבחן הטעימה.